ます。כן. אור החיים הקדוש, פרשת בחוקותיי. אם בחוקותיי תלכו ואת מצוותיי תשמרו ועשיתם אותם, ונתתי גשמכם בעיתם, ונתנה הארץ יבולה, ועץ השדה ייתן פריו, והשיג לכם דיש את בציר, ובציר ישיג את זרע, ואכלתם לחמכם לשובע, וישבתם לבטח בארציכם. אומר אור החיים הקדוש, או יאמר על זה הדרך, פסקה ח', פירוש מיני, להיות שיש שני סברות, אחת של רבי חנינה ואחת של רבי יונתן. אחד אמר, נחלף הפתחה דעבודה זרה דנכיס יצרי. אחד אמר, נחלף הפתחה דזונות כי יחד נכפה אל יצרין ונקבל אגרה. אומר אור החיים הקדוש, יש מחלוקת בין רבי חנינה לרבי יונתן. הם עברו דרך השוק, ושם באותו שוק היה שוק של, של זונות ושל עבודה זרה. והם לא ידעו איפה זה הרע במיעוטו. חייבים לעבור שם, איפה זה הרע במיעוטו. הרע במיעוטו זה הפתחה דזונות, או הרע במיעוטו, סליחה, לא דווקא הרע במיעוטו, איפה עדיף לעבור, אם נדייק יותר, על פתח הזונות או על פתח העבודה זרה. אחד אמר, בוא נעבור על פתח העבודה זרה, דנחיס יצרי. עדיף מה, מה שיותר למעט בניסיון, זה עדיף. ולכן נלך על פתח העבודה זרה, ניסיון שם קטן יותר, כי יצר העבודה זרה נשחט. אין היום לבן אדם תאווה לעבוד עבודה זרה. אז פה הניסיון הוא קטן יותר, זה עדיף. ואחד אמר, עד רבה, נחלף הפתחה דזונות, כי איך הדין נכפיה לי יצרין ונקבל אגרה. אמר לו, עד רבה. הוא אומר לו, מה חוכמה לעבור ליד פתח עבודה זרה ולא לעבוד? היצר שלו נשחט, אז אין לך תאווה. בוא נעבור ליד פתחה דזונות ונתגבר על יצרינו. בזה אנחנו נקבל שכר הרבה יותר גדול. ומחלוקת, ומחלוקת, ובא הכתוב קם והכריע עם האומר נחלף הפתחה דזונות. אומר לך פה הכתוב הכריע שעדיף שיחלוף על פתחה דזונות ויתגבר על יצרו ועל ידי זה יקבל שכר. והוא אומרו אם בחוקותיי תלכו פירוש יכולים אתם ללך ואני מבטיחכם שאת מצוותיי תשמרו שיהיו קופין את יצרם. אם אתם הולכים בחוקותיי, אם בחוקותיי, אתה עם התורה, אז תלכו. אתה יכול ללכת אפילו על פתחה דזונות מבלי לחשוש. ואני מבטיחכם, אין לך מה לדאוג, אם בחוקותיי, תלכו ואל תדאג, ואת מצוותיי תשמרו. פירוש הדבר, אתה תהיה מסוגל לשמור מצוות השם ולהתגבר ולכפות את יצריך. אבל בא פה אור החיים הקדוש ושואל, ואם תאמר ולמה יכניס עצמו בספק זה? הרי אנחנו תמיד מתפללים אל תביאין לא לידי ניסיון, לא לידי ביזיון. למה יכניס עצמו בספק זה? לזה אמר ועשיתם אותם כדי שתתלו שכר כעושה מצווה, כיוון שבא לידכם האבון. והוא מאמרם שם ונכפיה ליצרים כי איך אתם נקבל אגרה. תגידו לי, אנחנו עכשיו פה לא אוכלים כעת חזיר, אנחנו נקבל על זה שכר? אנחנו לא עובדים עבודה זרה, נקבל על זה שכר? וכן הלאה, על כל עבירה שאיננו עוברים כעת לא נקבל שכר. על מה או מתי כן נקבל שכר? אם יגישו לנו מנה לאכול, וזה מאוד מאוד יגרה אותנו, ונהיה מאוד מאוד רעבים, וזה יהיה ניסיון גדול בשבילנו, ואנחנו נתגבר, פה נקבל שכר. בעצם לקבל שכר אפשר לקבל רק על מעשה. אבל אם בן אדם לא עשה מעשה התגברות, על מה יקבל שכר? אומר, זה מה שכאן אומר הכתוב. אם בחוקותיי תלכו, תשמרו את התורה, אז תלכו, תלכו גם על פתחה דזונות, ואת מצוותיי תשמרו. הוא אומר להם, את המצוות שלי אתם תשמרו, פירושה, אין לכם מה לדאוג שמה אתם תיקשלו בעבירה. למה? למה צריך את זה? ועשיתם אותם. כי בלי זה אתה לא יכול לקבל שכר, אלא אם כן עשית. מה זה עשית? התגברת כשבא ניסיון. אבל אם תשב בביתך, אין פה התגברות על ניסיון. אז למה צריך שתעשה את זה? כדי להתגבר על ניסיון, כדי שתקבל שכר. עכשיו, שלא להבין לא נכון, זה לא נאמר כלל עלינו. כל זה נאמר על המציאות שלהם, שהיו גדולים וקדושים, והם ידעו שיצליחו להתגבר על יצרם. אבל במציאות שלנו היום, הלוואי ובן אדם לא יגרי יצא הרע בעצמו, על אחת כמה וכמה, שלא יביא עצמו לידי ניסיון. ברור. זה אמת, נכון, זה מה שאמרנו,
אמרנו שבדרגה שלהם הוא אומר הפוך, אני אעבור כאן כדי לקבל שכר, אבל בדרגה שלנו ודאי שיגידו לאדם סחור, סחור אמרינה לנזירה, לחרמה לא תקרב, אל תתקרב לכרם שמא תיקח ענבים. נכון, כמה שנים לקח לו לתקן את זה, אמת. פסקה ת' פירוש תשיעי, או ירצה על דרך אומרם במשנת חסידים. האור החיים הגדול כשהוא אומר משנת חסידים, הכוונה פרקי אבות. על דרך אומרם ז"ל במשנת חסידים, התורה נקנית ב-48 דברים או דרכים. כי לא כל הרוצה לקנות תורה יסיק קניינה, אלא באמצעות ה-48 דברים. התורה שם, הפרקי אבות שם נתן המביא, ב-48 דברים או דרכים התורה נקנית. צריכים לדעת, כמו שבן אדם קונה חפץ, אם הוא לא עשה קניין, הוא לא קנה את החפץ לצד ההלכה, יש דיני קניינים, הגבהה או משיכה, כל דבר כדינו. אז אם הוא לא עשה את הקניין הראוי, הוא לא קנה אותו. כך גם כן, בתורה יש 48 דרכים בהם התורה נקנית, ואם בן אדם לא עשה את הקניין, אז הוא לא יקנה את התורה, לא יזכה לתורה. כמו שכתוב שם, במיעוט אכילה, מיעוט שתייה, מיעוט שינה, מיעוט שחוק, מיעוט קלות ראש וכו'. והוא מה שאמר כאן, אומר בוא תראה איך זה רמוז פה. אם בחוקותיי תלכו, אם אתם חפצים להשיג את התורה, אור החיים הקדוש פה תמיד יתבסס על מה שרשי אמר, בחוקותיי זה לימוד תורה, מצוותיי תשמרו זה שמירת מצוות, אבל בחוקותיי זה התורה היא החוקה, חוקה חקקתי זה התורה. אם בחוקותיי תלכו, הכוונה אם אתם חפצים להשיג התורה, תנאי הוא הדבר, ואת מצוותיי תשמרו ועשיתם אותם. מה זה אותם? את מה תשמרו? את הממחי דברים, אותם שהם אותם הממחי דברים, כי יש בהם בחינת המניעות וכנגדם אמר תשמרו, ויש בהם בחינת המעשה וכנגדם אמר ועשיתם אותם. הוא אומר לך שם יש דברים שהם בחינת המניעות, דברים שהתנה מצווה אותך להימנע מהם, מיעוט אכילה, מיעוט שתייה, מיעוט שחוק, זה בחינת המניעות, ויש בהם בחינת המעשה, ויש דברים שהפוך, שצריך כן לעשות מעשה, כגון ביישוב הדעת, שם כתוב בלימוד שעל זה שמדם לומד בעיון, וכן הלאה. אז יש דברים שאומרי לי אל תעשה, ויש דברים שאומרי לי כן תעשה, והכל כדי לרזקות לתורה. אז כנגד מה שאמרו לי אל תעשה, הוא אמר תשמרו, תשמר, אל תעשה את זה, ואת מצוותיי תשמרו. וכנגד מה שיש בחינת המעשה, כשאני כן צריך לעשות מאותם 48 דברים, אמר ועשיתם אותם. היינו, זה דברים שכן אתה צריך לעשות על מנת לזכות. פירוש עשירי, עוד ירצה להודיע מעלת עסק התורה שיש בו מה שאין בעסק המצוות. כי עסק המצוות יכול להיות שיהיה אדם פועל ועושה ויגרום החטא וימיר כבודו לבסוף, ולא תזכר נצדקתו ביום פשעו. אבל מצוות עסק התורה מבטיחו ככל העוסק בתורה צדקתו עומדת לעד וילך עמו צדקו. על דרך אומרם, כי העבירה מחבה מצווה ואין עבירה מחבה תורה לבטל זכותה של תורה ויזכה ללכת בה בלכתו לעולם העליון. היום מה שפירשתי פרשת אחרי מות בפסוק בחוקותיי תשמרו ללכת בהם. עוד הסבר, עוד פירוש, אומר החיים הקדוש, בתורה יש מעלה שאין אין בשמירת המצוות, כנר מצווה ותורה אור. נר אפשר לחבות בקלות, אור קשה לחבות. איך תחבא? עכשיו יש אור בחוץ, תחבא אותו, אתה לא יכול. נר בנשיפה אחת קיבית אותו. חז"ל אומרים שהתורה עליה נאמר שעבירה מחבה מצווה, אבל אין עבירה מחבה תורה. זאת אומרת, בן אדם שעשה עבירה זה מחבה מצווה. מה פירוש מחבה מצווה? מצווה נמחקת? לא, היא רק מתקבע. מתקבע פירושו הוא עם אורה. לעומת זאת, לאחר מכן, כאשר בן אדם הולך וחוזר בתשובה, אז המצווה חוזרת להעיר. אבל כל עוד שלא חוזר בתשובה, העבירה קיבטה את המצווה. לעומת זאת, התורה לא מתקבע. אדם שיעשה עבירות, תורתו לא מתקבע. איפה ראינו את זה? אצל אלישע אחר. ראינו שבגלל התורה שלו, אפילו שהיה אחרי זה רשע גדול מאוד, רשע גדול מאוד, יש מדרשים שאומרים שהגיע גם לרצח, אפילו שראינו שהיה רשע גדול, עם כל זה תורתו לא נתבטלה. רואים שהגיע למעלה, היא הגיעה למעלה ושם אמרו אי אפשר להכניסו לגיהינום כיוון שיש לו תורה.
זאת אומרת שעבירה לא מחבה תורה, עבירה מחבה מצווה. אז הוא אומר לך, עסק המצוות יכול להיות שאדם פועל ועושה ויגרום אחד וימיר כבודו לבסוף ולא תזכרנה. לעומת זאת עסק התורה, אומר לך הפסוק, כל העוסק בתורה צדקתו עומדת לעד והלך לפניך צדקך, הזכות הזאת תלך לפניך. וזה מה שהוא אומר, אם בחוקותיי תלכו. מה זה בחוקותיי הסברנו? תורה, נכון? אם בחוקותיי, אם יש לך תורה, תלכו. תלכו, הכוונה היא, תוכל להלך בעולם האמת. ילך עמך צדקך. אתה בבחינה של מהלך, כי יש לך תורה. על דרך אומרן, כי העבירה מחבה מצווה ואין עבירה מחבה תורה. אם בחוקותיי תלכו, עם זה תוכלו ללכת, תוכלו ללכת לעולם הבא. אומר לך, אומר לך שתדע לך, אתה צודק, שכל הלימוד שאנחנו לומדים זה על מנת לקיים, לשמור ולעשות. אבל מאידך גיסא, אומר לך, אם בן אדם אחרי שהוא למד, למד, קיים מצוות, עשה עבירות עכשיו, מה קורה עם מה שהוא עשה לפני כן? המצוות שהוא עשה הם לא נמחקו, הם מתקבות. לעומת זאת התורה שהוא עשה לו, ולכן התורה הזאת, על זה אנחנו אומרים שהתורה הזאת יהיה במבחינת מהלך. אם בחוקותיי, אם יש לך תורה, אז אתה במבחינה של מהלך, תלכו. וכך גם כן הוא מסביר שהכוונה, ואת חוקותיי תשמרו ללכת בהם. מה פירוש ללכת בהם? שם אור החיים הקדוש מסביר שהכוונה שיזהר לקיים את המצוות כל ימיו עד מותו, כדי שיוכל ללכת בהם בעולם האמת. כי אם הוא לא יקיים את המצוות עד מותו, אז מה יגידו לו אחרי זה? העבירות שלך קיבלו את המצוות? אז אומרים לך, לא, קיים מצוותיו עד מותך. למה? כדי שתוכל ללכת בהם, שתוכל בעולם הבא שיהיה לך אפשרות ללכת בזכותם. זה מה שהוא מרמז כאן, התורה מבחוקותיי תזכו לתלכו. י' א', פירוש 11, עוד ירצה על דרך אומרם ז"ל בפסוק, אורך ימים בימינה בשמאלה עושר בכבוד, עושר וכבוד, שהמימינים בשכרם לעולם העליון והמסמילים בשכרם בעולם הזה. שומעים? אורך ימים בימינה בשמאלה עושר וכבוד, בימינה המימינים בשכרם לעולם העליון, אורך ימים. אבל המסמילים בה, מה זה מסמילים בה? לא לומדים אותה לשמה, שכרם בעולם הזה, על דרך השמאל, לא על דרך הימין שהיא היד החזקה, אלא על דרך היד החלשה. כך לא לומדים תורה בכל כוחם ולא לומדים בה לשם שמיים, שכרם בעולם הזה. והוא מה שאמר כאן, אם בחוקותיי שהוא עסק התורה, תהיה כוונתכם בעסק זה לא לתכלית העולם הזה, והוא קטע מסמילים בה. דהיינו, מה כתוב? עושר וכבוד. עושר וכבוד, זה חשוב מאוד, אני רוצה עושר וכבוד, ולכן יעסוק בתורה, כתוב למסמילים בעושר וכבוד. ונכה, לא, זה לא הקו הנכון. אלא אם בחוקותיי תלכו, תהיה כוונתכם לתשלומים כשתלכו לעולם העליון, והוא קטע מימינים. איך תעסוק בתורה? אם בחוקותיי, איך? כדי שתלכו לעולם האמת. באיזה תורה הולכים בעולם האמת? של המימינים בה, של אלה שלומדים אותה לשמה. אבל שלא תהיה אם בחוקותיי כדי שתעשירו. אם בחוקותיי זה מבחינת המסמילים בה שבשמאלה עושר וכבוד, שזה נקרא לימוד תורה שלא לשמה. י"ב, עוד התבאר על פי דבריהם ז"ל במשנת חסידים, כל שחוכמתו מרובה ממעשיו וכו'. כל שמעשיו מרובים מחוכמתו וכו'. מה כתוב שם? כל שחוכמתו מרובה ממעשיו, מה כתוב עליו? Okay. חוכמתו מתקיימת. אין חוכמתו מתקיימת. וכל שמעשיו מרובים מחוכמתו, החוכמתו מתקיימת. מה זאת אומרת? שבן אדם יודע הרבה ועושה מעט, החוכמה הזאת היא לא מתקיימת. כי עיקר החוכמה היא כדי לעשות. אבל מאידך גיסא, כשאדם יודע הרבה ועושה יותר ממה שהוא יודע אפילו, אומר לך, זה החוכמה, שהיא החוכמה החיובית, כי כל דבר שבן אדם לומד, הוא רואה כיצד ליישם. זה מה שהוא אומר, הוא מה שרמז כאן הכתוב באומרו, אם בחוקותיי תלכו שהוא עסק התורה, ולפי ערך זה תהיה שמירת המצוות וקיומן, כדי שלא תהיה חוכמה מרובה ממעשיו. והוא אומרו, סמוך למצוות עסק התורה, ואת מצוותיי תשמרו ועשיתם אותם. אומר, זה מה שכאן רמוז,
אם בחוקותיי תלכו, מה זה בחוקותיי? שהוא עסק התורה. הוא אומר לך, אם בחוקותיי תלכו, ואז ממילא, ואת מצוותיי תשמרו ועשיתם אותם. איזה בחוקותיי אתה צריך? שיהיה בחוקותיי ושמרתם את מצוותיי. אבל זה, אם זה יהיה, אם בחוקותיי תלכו, בבלי ואת מצוותיי תשמרו, זה לא שווה. זה לא שווה, זה חוכמה שהחוכמה, שהחוכמתו מרובה ממעשיו. הוא אומר לך, אם בחוקותיי תלכו, ואיפה הבחינה שאתה באמת הולך בחוקות השם? את מצוותיי תשמרו, שבהתאם לזה אתה גם שומר את מצוותיו. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם שהכל נהיה בדברו. עוד התבהר על דרך אומרם ז"ל, פירוש 13. אלו דברים שאין להם שיעור, הפאה והביקורים והרעיון גמולות חסדים וכו', ותלמוד תורה כנגד כולם. והוא אומרו, אם בחוקותיי תלכו, שהוא עסק התורה, מעלה אני עליכם גם כן, ששמרתם מצוותיי ועשיתם אותם. אומר, אם בחוקותיי תלכו, דהיינו התלמוד תורה הוא כנגד הכל. זאת אומרת, אם בן אדם בא לשאול, אני יכול עכשיו, יש לי שעה פנויה ביום. אני יכול להתנדב אותה בארגון חסד, אני יכול ללכת להתנדב את זה במגן דוד אדום, הצלת נפשות, ואני יכול מדרך גיסה ללכת ולעסוק בתורה. מה יגידו לו לעשות? לך תעסוק בתורה. ואם יש לי 10 שעות ביום, אותו דבר. יש לי 15 שעות ביום, אותו דבר. כל שעה ושעה שיש לבן אדם פנוי, יגידו לו תמיד שעסק התורה הוא עדיף. זה כנגד כולם. אתה דואג שלא יהיה אנשים שם? מעט עשו כרבי שמעון בר יוחאי ועלתה בידם. אל תדאג, בשביל הכלל, הם לא, ממילא לא יגיעו לזה. איזה ניסיון? זה לוקחים וחסר? לא הבנתי, מה השאלה? אם אדם, כל השעות שלו, ורק השעות שלו, כן. מה עם העשייה? שעות הפנויות. מה זאת אומרת לא עושה? מה זאת אומרת לא עושה? לא הבנתי, אתה לא מתפלל? כל שעה. אתה לא מתפלל? לא, לא זה שעה. כל שעה ושעה. איפה עשייה? איזה עשייה? עשייה של מה? מהחסד. אז קודם כל, ודאי שהאדם יכול לעשות גם בינו ובין החסד. כשבאדם מגיע הביתה, הוא יכול לעשות חסד עם שכניו. יכול לעשות חסד עם אשתו, חסד עם ילדיו, וזה שהוא מגדל את ילדיו מעל לגיל 8, הוא עושה איתם חסד, וכן הלאה. ועוד הרבה עניינים הוא יכול לעשות חסד. אתה רואה שאדרבה, אלה שעוסקים בתורה, בני תורה, הם אלה בעלי החסד הכי גדולים, מבחינת תרומות, ומכל המבחינות, אתה רואה שהם אלה העוזרים והנותנים יותר מכולם. אל תמתחו בנדיבים, בבן אדם שאין לו תשועה, דווקא מהמעשר כספים של כל אלה שמרוויחים מעט, דווקא מהם צומחת הישועה, לא מהמיליונרים. יכול, יש גם כאלה, לא אומר שאין. על כל פנים, בואו נתקדם. אנחנו רוצים להגיד את העיקרון. הוא אומר, בן אדם כזה יהיה מוטרד, אבל מה עם מצוות? אומרים לו, אם בחוקותיי תלכו, אז את מצוותיי תשמרו ועשיתם אותם. הכוונה, אני מעלה עליך כאילו שמרת מצוותיי ועשית אותם. אבל יכלתי לקיים מצווה כזאת ולקיים מצווה כזאת ומצוות פיקוח נפש ומצווה, יכלתי, אבל מה עשית באותו זמן? למדת תורה, תלמוד תורה הוא כנגד כולם. אומר, אם אתה הולך בחוקותיי כאילו מצוותיי תשמרו ועשית, תקבל שכר גם על המצוות שאתה מתאבה לקיים אותם ולא קיימת אותם. עכשיו, שלא להבין לא נכון, זה לא מדבר על מצוות שבן אדם כן מחויב לעשות אותם, כגון להניח תפילין, להתפלל וכולי, על זה זה לא מדבר. הוא לא יכול להגיד, אני עוסק בתורה, אז אני פטור מאלה. זה דבר אחד. דבר שני, זה לא מדבר על מצווה שנקראתה בפניו. מצווה שנקראתה בפניו, הוא לא יכול להניח אותה בשביל עסק התורה. לדוגמה, יש עכשיו הוא עובר ורואה פיקוח נפש. הוא לא יכול להגיד, אני הולך עכשיו למצווה של לימוד תורה. לא, אתה עכשיו מצווה להציל נפשות. אבל אם בן אדם יש לו שאלה עקרונית, במה להשקיע חיי? בתור רופא או בתור אברך? אומר לו, תשקיע את חייך בתור אברך. בתור קונן במדה שבכל יום מציל נפשות, או בתור עוסק בתורה? בתור עוסק בתורה. סיפרתי לכם את המעשה על אותו בחור שהיה אצל רב חצקה לוינשטיין, ויום אחד הוא מחר לסדר, סדר א', במקום להגיע נגיד ב-8:30, הגיע ב-10.
אז הרצקלביץ שנהיה בפתח של הבית מדרש, שואל אותו מה קרה שאיחרת. אז התלמיד אומר לו בהתלהבות גדולה, כבוד הרב, אני עברתי עכשיו ליד הנהר והיה שם מישהו שנפל וזה וכמעט טבע, ואני הוצאתי אותו והצלתי אותו והנשמתי אותו, ואיזה זכות עצומה נפלה בחלקי, כל המציל נפש אחת מישראל. הרב ראה שזכה דעתו, אז הרב הכניס אותו לבית המדרש. הוא אמר לו, אתה רואה את כל מה שהם עושים? הוא אומר לו, כן. הוא אמר, זה יותר גדול ממה שאתה עשית עכשיו. אתם מבינים? הוא רצה לתת לו מוסר. אתה התלהבת שקיינת מצד פיקוח נפש. מה התלהבת? זה לא אומרים שזה יותר גדול. הוא לא התכוון להגיד לו, היה עליך לבוא וללמוד ולעזוב אותו. זה לא מה שהתכוון לומר לו. התכוון לומר לו, שאל תתלהב שעשית כזה מצווה, ואתה כאילו אתה מרגיד, לא, מה שעושים פה זה לא, שם יש מצוות גדולות. הוא אומר לו, בדיוק הפוך. יש שני מושגים, יש משפט ביניהם. יש לימוד התורה, ויש כבר עצים התורה. שונה אחד מהשני ב-180 מעלות. אם אני רק לומד תורה, אתה גם תהיה מצוות חסד ושאר דברים. ואז עצים התורה, כלום. לא טלפון, לא שיחה עם מישהו, לא כלום, סגור בתוך חדר ולומדים. אין לצאת כלום. אבל לימוד תורה אפשר גם אחרת. אני לא נכנס עכשיו להגדרות. יש חילוק בין בעל בית לבין אבריך. זה בדרך כלל החילוק בגדול שמחלקים, שהבעל בית מצווה שיהיה לו עיתים קבועים לתורה, שלא יחליפם בשום אופן, שיהיה לו זמן קבוע של הזמן הזה הוא מגיע ללמוד. עכשיו אברך, מה שמצפים ממנו שזה בכל עת פנוי ילמד. עכשיו זה לא אומר שבעל הבית בשאר הזמן פנוי, אתה מבין? זה לא אומר שאומרים לו, טוב, אתה אחרי השעה שלמדת, אתה יכול ללכת לישון. לא. לא, אם יש לו זמן פנוי, אז עוד פעם, הוא מצווה לעסוק בתורה. אבל מדובר, שאומר, עכשיו אני עובד, עכשיו אני עושה כך, עכשיו אין עליו חיוב, מבין? כי ברגע הזה, עכשיו הוא עסוק בפרנסתו. אבל זה לא פותר אותו מלקבוע עיתים לתורה, א', וב', שבזמן הפנוי שלו יעסוק בתורה. נתקדם. פירוש 14. או ירצה על דרך אומרו זאת התורה לעולה ולמנחה. ודרשו חז"ל, אדם עוסק בפרשת עולה מעלה עליו הכתוב כאילו הקריב עולה. על דרך אומרו ונשלם מאפרין שפתנו. ולא זה בלבד, אלא כל מצווה ומצווה שאינה בפרק הישג יד. כשאדם לומד מצוותה בתורה כאילו עשה. חז"ל אומרים זאת התורה לעולה ולמנחה. מה זה זאת התורה? תגיד, זאת הלכות התורה, העולה והמנחה. מה זה התורה? אומר לך מי שעוסק בתורה וזאת התורה, כאילו הקריב עולה ומנחה. וכן הלאה, את כל הקורבנות. אתה לומד את אותם פרשיות, כאילו הקרבת את הקורבנות הללו. וזה מה שכתוב, שלמה פרים, שפתנו. אני צריך להקריב קורבן? שפתנו זה במקום הקורבן. ולא זו בלבד, אלא כל מצווה ומצווה שאינה בפרק הישג יד. הוא אומר לך, איפה אני יכול לקיים מצוות, אני יודע מה, מצוות פדיון הבן. נולדה לי בת ראשונה. איך אני אקיים את זה? איך אני אקיים מצוות, וכתב לספר כריתות ונתם בידה? זה מצווה בתורה, זה אחד מתרייג מצוות. הוא אומר לך, המצווה הזאת אשתי לא כל כך תרצה לקיים אותה. לא שהוא כן רוצה, כן, אבל... וכן הלאה, יש הרבה מצוות שאינם בהישג יד. אגב, איזה מצווה אם כיוונתי בה לשם שמיים לא יצאתי ידי חברה? הלכתי לכוון את המצווה, לקיים את המצווה בכוונה, ועם כל הכוונות הראויות לכוון בה, ואומרים לי לא יוצאים ידי חובה. אמרתי לכם את זה פעם. שכחת, אה? מצוות שכחה. כתוב, ושכחת עומר בשדה. ואני אמר לשם יחוד קודשה ברוך הוא, הרי אני מכוון לשכוח עומר זה בשדה. לא יצא ידי חובה. רק ושכחת עומר בשדה. זה בא ממילא. אז אני אומר, אין לי שדה, אז אין לי שכחה, אין לי פאה, אין לי ביקורים. מה? מה? פאה יש לי אשתו, אבל הוא אומר לך, אין לי את כל ה... מה הוא עושה במצב הזה? אומרים לך, במצב הזה תעסוק במצוות האלה בתורה. תלמד את הסוגיות האלה, ועל ידי זה כאילו עשה. והוא מאמר הכתוב, אם בחוקותיי תלך ואת מצוותיי. מה זה את מצוותיי? אותם שאין מציאות לעשותם תשמרו. מה זה תשמרו? מה פירוש ואביו שמר את הדבר? מה רש"י מסביר? המתין וציפה לראות כיצד זה יתקיים. אז מה זה תשמרו? פירוש תהיו מחכים אותם, מתי יבואו לידכם לעשותם? כוונת תהיו מחכים להם את מצוותיים, תשמרו, תגיד,
מתי אני אזכה במצוות שכחה? מתי אני אזכה במצוות פאה? מתי אני אזכה תמתינו, תצפו להם, את מצוותיי תשמרו, תחכו להם. אותם מצוות שאתם לא יכולים לעשות, מעלה אני עליכם, כאילו עשיתם אותם גם כן. ואת מצוותיי תשמרו ועשיתם אותם, כאילו עשית אותם. ראינו, זה ברור נפלא. זה מה, אם בחוקותיי תלכו, אתה עוסק בתורה. במה? באותה מצוות, אתה עוסק בהם בתורה. ואת מצוותיי שאתם לא יכולים לקיים, תשמרו, תצפו, מתי תוכלו, מתי יפלו לידכם ותקיימו אותם, ועשיתם אותם, כאילו עשיתם אותם. מצוות מדבש, אומר אור החיים הקדוש. והוא אומרו, ועשיתם אותם, לומר, לא שכר מחשבה לבד אני נותן. שאין זה חידוש? ועשיתם אותם, היית אומר, טוב, הקדוש ברוך הוא ייתן לך שכר על המחשבה הטובה. הוא אומר, לא, ועשיתם אותם, אני אתן לך שכר כאילו ממש עשית, לא רק שכר המחשבה. והגם שכתבנו בסמוך בתלמוד תורה כנגד כולן, זאת אומרת, אז למה אני צריך ללמוד דווקא את ההלכות שחסר לו? הרי כל לימוד שאני אלמד זה כנגד כל המצוות. זה שווה את כל המצוות. אני אומר, לא, תלמד את המצווה ההיא, תלמד את המצווה ההיא, זה מצווה נדירה. מה אני צריך דווקא את זה? תלמוד תורה, כל הלימוד זה כנגד כולם. יש מצוות שמבטלים תלמוד תורה בשבילם, כגון מעשה הקורבנות וכדומה, ולבחינה הזאת צריך שילמוד מצוותה ויקב לעשותם. מחמי דרגיס, אתה רואה שיש מצוות, אפילו תלמוד תורה יותר מהכל, אבל יש מצוות שאומרים לי, תפסיק את לימודך ותלך כדי לקיים אותם. מה? להקריב קורבן, בן אדם שהתחייב חטאת, או בן אדם שצריך להקריב, כהנים עכשיו צריכים להקריב תמידין או מוספין. אני לא יכול להגיד, לא, אבל אנחנו בכולל עכשיו לומדים תורה, אין, לא מפסיקים. לא, אתה צריך להפסיק את הלימוד כדי ללכת לעשות את זה. אז במצב כזה הוא אומר לך, הכוח שייתן לך להחשיב כאילו קיינת את המצווה, זה אם אתה תעסוק בלימוד אותה מצווה. תעסוק בלימוד חטאת, תעסוק בלימוד תמיד, מסכת תמיד, וכן הלאה. ובתנאי שימו למה אור החיים הקדוש מוסיף, ויקב לעשותם. דהיינו, תמיד צריך שיקב לעשותם. הוא יקווה מתי ייפול בידי. זה תמיד הדרישה העיקרית, יקב לעשותם. הלאה. הסבר תתבר, 15. או יאמר על זה הדרך, שלא יאמר אדם, כיוון זה תלמוד תורה ימלא מקום המצוות, אם כן הרי הוא פטור ממעשה המצוות אשר תזדמן לפניו. או, יש לי תלמוד תורה, זה שווה הכל. אז אם ככה, אני פטור מכל המצוות. זהו, הולך ללמוד תורה, פטור מכל המצוות. בא אור החיים הקדוש בו, אומר תלמוד לומר, אם בחוקותיי תלכו שהוא עסק התורה, ואת מצוותיי שהם לא תעשה, מצוות לא תעשה, תשמרו, לא מפני זה תהיו פטורים מקיום מצוות, אלא ועשיתם אותם. דהיינו, אתה צריך גם מצוות לא תעשה שזה תשמרו, גם מצוות תעשה שזה תעשו ועשיתם אותם. זאת אומרת, אל תחשוב שאם בחוקותיי תלכו, תהיו פטורים ממילא ממצוות תעשה ולא תעשה, כי תורה זה כנגד הכל. לא, לא, לא. את מצוותיי לא תעשה תשמרו, ואת מצוות עשה ועשיתם אותם, ורק אז תוכל לקבל שכר. ומה שפירש הוא שקול, הוא פרט למזדמן שאין יכול להתקיים על ידי הזולת. ומה שפירשנו שהוא שקול, מה שאמרנו שהלימוד שקול כנגד כל המצוות, הוא אומר לך, זה פרט למזדמן שאין יכול להתקיים על ידי הזולת. זאת אומרת, אם המצווה הזאת לא ניתן לקיימה על ידי מישהו אחר, אז ודאי שהמצווה קודמת. כמו שאמרתי לכם בדוגמה מקודם. דוגמה, יש עכשיו חסד לפניו. מישהו בא ואומר לו, אני פה זקוק, אני כאן תקוע עם הרכב, אתה יש לך קבלים, בוא תיתן לי, תשחרר אותי. אני אומר, לא, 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 אדוני, אני הולך ללמוד תורה, תלמוד תורה כנגד כולם. אני אלמד להצלחתך בעזרת השם. אלמד לחילוצך. אומרים לי, לא, אדוני, אתה לא שגריר טוב. אתה צריך לבוא, לעזור לו, במקום שגריר, תן לו יד, סייע בידו. זה נקרא במקום שלא יכול להתקיים על ידי הזולה. אבל אם יש פה כבר שני אנשים באים עוזרים לו, אתה בא נדבק אליו. מה אתה נדבק אליו? לך תלמד תורה, זה יותר חשוב. יש פה כבר מישהו שעוזר לו. אז אומרים לי, תלמוד תורה כנגד כולם. אבל אם לא יכול להתקיים על ידי אחרים, אז זה לא כנגד כולם. אז בעצם מה שהוא רוצה להדגיש כאן, שתלמוד תורה שקול, הוא כנגד כולם. בתנאי שאין
שיש מישהו אחר שיקיים את המצווה. אם אין מישהו אחר, אז עדיף שתבטל מתורתך ותלך תקיים את המצווה. ולמה? כי כל לימוד התורה זה על מנת לשמור, לעשות ולקיים. אם למדת שלא על מנת לעשות, אז מה עשית? לכן הלימוד הוא על מנת לעשות. אז אם הגיע לידך לעשות, מה תגיד? לא, אני הולך ללמוד עוד, תעשה עכשיו. אבל אם יש מישהו אחר שיכול לעשות, אז ודאי שתלך תעסוק בדבר הכי חשוב, שזה עסק התורה. למה לא עזוב תעזוב את זה? אם אתה עזוב, לא תעזוב. לפעמים צריך לעזוב, כנראה. אם יש מישהו עוזר, אז אתה תעזוב. יפה מאוד, באמת. ככה יש דעה שאומרת, שעזוב תעזוב אמו. למה כתוב עזוב? תאמין שאתה מצווה לעזוב. מתי אתה מצווה לעזוב? מתי לדוגמה הבן אדם מצווה לעזוב? כשבעלה ישן באוף. כן. אתה מצווה לעזוב, זה כאשר הבן אדם בא ואומר לך, או, בוא אחי, יש לך מצווה גדולה עכשיו, תתחיל לעבוד, אני הולך לשתות קפה בינתיים, סיים, תרים לי טלפון, אוקיי? ואיך אני, איך אני משיכה, סידרתי לך כזה מצווה נדירה, אל תסתכל, אני לא גובה לך על זה תשלום. זה מצווה נדירה, ואחרי זה תגיד לי תודה רבה, יפה גם. פה אומרים, אתה יכול להגיד לו לא תודה רבה ולא יפה, תגיד לו כל טוב, להתראות, ברוך תהיה וסע לדרכך. פה תעזוב, תעזוב אותו. למה? כי כל העזוב תעזוב זה רק אמו. יש עוד הסבר, התרגום, מי יודע מה התרגום אומר עזוב תעזוב אמו? מה זה עזוב? אומר התרגום, תשבק מדה בליבך אלוהי ותעזור לו. די, נאמרו מדובר הרד, כי תראה חמור, שונאך. אז הוא אומר, תעזוב את מה שיש לך בלב עליו. אבל אני הרי יש לי בטן מלאה עליו. אומר לי, תעזוב, תעזוב מה שיש לך בלב עליו, ותלך לעזור לו. תשכח. הלאה, בואו נתקדם. אומר אור החיים הקדוש, הגענו לפירוש 16, תזיין. עוד ירצה על דרך אומרם, אומרם זל שאסור לאדם לשים לדרך פעם עד שיקדין דברי תורה. יכתיב צדק לפניו יהלך ויישם לדרך פעמיו. אדם לא יצא לדרך עד שיקדים דברי תורה. קודם כל שיעסוק בתורה, יצרת לך הגנה, עכשיו צא לדרך. וצא ולמד ממה שאמרו בזוהר על ההולכים בדרך והם ביניהם דברי תורה שמתחייבים בנפשם. עד כדי כך, מי שהולך בדרך והם ביניהם דברי תורה מתחייב בנפשו. אתם שומעים סגולה שבן אדם ייסע ברכב ויהיה לו שמירה, ישמע דברי תורה. היום זה כל כך פשוט, בן אדם קונה דיסק, בדיסק הזה יש 30-40 הרצאות, לא עולה יקר, שקל. מה חמש? שקל. לא, לא, אתה כבר במקום ששם כבר עושים רווחים על ההוא שמוכר בשקל. מי שרוצה, זה אומר, ההולך בדרך צריך שיקדים את עסק התורה, וגם לעסוק בתורה תוך כדי לכתוב בדרך. מי שהולך בדרך והם ביניהם דברי תורה מתחייבים בנפשם. והוא מאמר השם, אם בחוקותיי תלך, הוא פירוש. כשיש לימוד התורה, אם אתה אם בחוקותיי עוסק בתורה, תלך, הוא. אז אתה הולך בטח. כי כשיש עסק התורה, כוחותיה מלווין את האדם. שומעים, אם אתה אם בחוקותיי, תלך, צא לדרך. אבל אם אתה בלי בחוקותיי, אתה צריך לחשוש האם התלך הוא יהיה כמו שצריך או לא. פירוש 17, עוד נתכוון לומר מה שאמרו זיכרונה לברכה, חשב אדם לעשות מצווה ונאנס ולא עשה, מעלה עליו הכתוב כאילו עשה עם. והוא מאמר, אם בחוקותיי תלכו. אם בן אדם חשב לעשות מצווה ולא עשה, בא, הגיע לשיעור, פתאום הגיע, רואה שהיום הקדימו את השיעור, במקום ב7 הקדימו אותו ל6, ובדיוק כשהוא מגיע רואה את כולם יוצאים. איי, חבל, רציתי להגיע לשיעור. נאנס. רצה לצאת, בדיוק אשתו עומד לו, לא מרגישה, אומר, לא יכול לעזוב את הבית. נאנס. אומרי לו מעלה עליו הכתוב, כאילו עשה. אומר, וזה מה שכתוב, אם בחוקותיי תלכו לשון עתיד, פירוש תחשבו ללכת, אפילו שלא הלכתם, רק תרצו ללכת, תלכו, תשמרו, ואת מצוותיי תשמרו גם כן, תחשבו לעשות שמירה, תשמרו בלשון עתיד, ועשיתם, פתאום הוא עבר, לשון עבר. אתה מדבר איתי על עתיד, תמיד על עתיד, אתה אומר, ועשיתם. אומר, כן, אם אתה בחוקותיי תלכו, אתה רוצה בעתיד ללכת, מצוותיי תשמרו, אתה רוצה בעתיד לשמור, ועשיתם. כאילו כבר עשית את זה בעבר, שמעים, זה ברור נפלא. פירוש מעלה אני עליכם, כאילו כבר עשיתם, רוצה להתקדם. פסקה י"ח.
פירוש 18, עוד ירצה על דרך אומרם ז"ל, כי שלוש הדרגות בבני העלייה. הראשונה, המסתכלים באספקלריה זה לא נערה. המסתכלים באספקלריה שאינה מאירה. אספקלריה זו מראה, וזה בעצם משל לאנשים שההשגות הרוחניות שלהם הן גבוהות, אבל לא בהירות. לא אספקלריה מאירה. הוא מסתכל כמו במראה שהיא מלוכלכת, מטושטשת. השנייה, המסתכלים באספקלריה דנערה, רואים כמו במראה מלוטשת, הם רואים בראייה מעולה. נקייה. והשלישי, דאיילה בלא בר. מי זה השלישי? דאיילה בלא בר. מה זה איילה בלא בר? אור החיים הקדוש עוד מעט יסביר מה הפירוש. ופירשתי על דרך זה פסוק, קטון וגדול שם הוא ועבד חופשי מאדוניו. איוב כך אומר, מה פירוש הפסוק? קטון, הוא המסתכל באספקלריה דלא נערה, בסוד המאור הקטון, אספקלריה שאינה מהירה, כמו הירח. גדול, הוא המסתכל באספקלריה דנערה, בסוד המאור הגדול, זה אספקלריה המהירה. ואבן חופשי מאדוניו, זה שעולה בלא רשות, דאיל בלא בר. זה עבד חופשי מאדוניו, ולמעלה חופשי. מה פירוש חופשי? זה שעולה בלא רשות. אומר חיים הקדוש שהשם אדוניו נותן לו חופשיות ללכת בכל אשר יחפוץ. ואין אני יודע במיושג הכבוד הגדול הזה. הוא אומר, אורחיים הקדוש, מה זה איל בלא בר? הקדוש ברוך הוא אומר לו, כל השערים פתוחים בפניך. אתה נכנס, חופשי. זה נקרא איל בלא בר. אומר אורחיים הקדוש, אבל אני יודע, איך זוכים לדרגה הזאת? להגיע לעבד חופשי מאדוניו? אדוניו נתן לו רשות להיות חופשי, איך מגיעים לזה? לזה בא מאמרו התברך ואמר, אם בחוקותיי, פירוש באמצעות השתדלות התורה כמצטרך בזה, אין אתם צריכים לרישיון להוליך אתכם, אלא אתם מעצמכם תלכו בלא בר. שומעים איזה ביאור יפה? אם בחוקותיי, מה הכוונה? באמצעות השתדלות התורה, אתה הולך עכשיו על ידי עסק התורה, אם בחוקותיי, תלכו. מה זה תלכו? בלא בר. כוונה? חופשי. חופשי. מבלי שאם מישהו יוליך אתכם, אלא אתה הולך מעצמך, יהיה לך בחינה של עבד חופשי מאדוניו. יוטט, פסוק 19, פירוש 19. עוד ירצה על דרך אומרם סעל, שאמר הקדוש ברוך הוא לירובעם חזור בך, ואני ואתה ובן ישי נטייל בגן עדן. אמר לו מי בראש? אמר לו בן ישי בראש. אמר לו אם כך אינני מעוניין. כך היה המעשה עם ירובעם. ואמרו המקובלים, מה זה נטייל בגן עדן? מה הם הולכים לטיול? מה זה נטייל בגן עדן? מה הם עולים על טיולית ותרמיל? מה זה הטיול הזה? אמרו המקובלים כי טיול זהו הדרגת שעשוע שאין למעלה ממנו אשרי אנוש יזכה לו. לטייל עם השם זה ביטוי לדרגה של שעשוע שאין גבוהה ממנה אשרי אנוש יזכה לו. ויאמר אדם במה יזכה ילוד אישה להדרגה זו? איך בן אדם יזכה להגיע למדרגה הזאת של ללכת בגן עדן? דיינו לזכה לשעשוע הגדול הזה. לזה בא מאמר כאן ואמר אם בחוקותיי באמצעות עסק התורה תלכו הוא הליכה נעלמת מעיני כל חי, שהוא הטיול באמצעות התורה, תטיילו במקומות הנעלמים. אם בחוקותיי, אם אתה תהיה בעסק התורה אז תלכו. מה זה תלכו? תלך לטייל עם הקדוש ברוך הוא בגן עדן, שזה השעשוע הגבוה והנשגב ביותר, כפי שאמר השם לירובעם. פירוש קו 20, הפירוש ה-20. עוד ירצה על דרך אומרם ז"ל, כי כשברא השם אדם הראשון בעולם הזה, לא בראו לשבת בעולם הזה לעולמי עד כשלא יחטא. שאם כן אדרבה, ירידה היא לא ושפלות, כי תכלית המקווה היא בעולם העליון, ששם יקצור אשר זרה. אלא הייתה הכוונה כי הלא יעלה לשמיים ולאוצרות החיים בעת אשר יחפוץ, ויהיה כמי שדר בבית בעלייה על גבה. שירצה לעלות להשתעשע יעלה, כמו שמצינו שעלה אליהו בסערה השמיימה, ועל ידי החטא הוא צריך להפשיט אורו מעלה ויניח הגוף בעולם הזה. הביאור הזה אורחיים הקדוש מסביר אותו גם בספר בראשית, שהאדם הראשון לפני החטא הוא היה בעולם מזוכח הרבה יותר מהמציאות שלנו היום, ועם כל זה השם לא ברא אותו כדי שיהיה קם בעולם הזה, כי זה עדיין עכשיו עולם גשמי וחומרי לעומת העולם העליון.
אלא מה? לפני החטא, הבן אדם מתי שרצה, יכל לעלות לעולם העליון, כמו בן אדם שעולה מקומה ראשונה לשנייה. זאת אומרת, הוא נמצא כאן בעולם הזה, ויכול להיפרד ולעלות לעולם העליון. לעומת זאת, אחרי שהבן אדם חטא, מה שקרה זה שהאדם הפך להיות גשמי, והעולם גם הוא נהיה גשמי, והאדם כבר לא יכול לעלות כמו שהוא לעולם העליון. מה הוא צריך? הוא צריך להיפרד מן הגוף, ואחרי שהוא נפרד מן הגוף, שזה בעצם המיטה, רק אז הנשמה יכולה להיכנס לעולם העליון. עם הגוף הגשמי הוא לא יכול, כי הגוף מהווה חציצה, הגוף הוא חומרי מדי. כמו שמצינו שעל אליהו בשערה השמיימה. אם אתה רואה, אליהו זה דוגמה לכך שאדם הראשון יכל לעלות בגופו לשמיים. אבל על ידי החטא הוא צריך להפשיט אורו מעליו, יניח הגוף בעולם הזה. והודיע הכתוב כאן, כי בהתעצמות האדם בעסק התורה, יכול להשיג באמצעותה שלא ירגיש במוות, אלא כאדם ההולך ממקום למקום. אתם שומעים? בהתעצמות האדם בעסק התורה, הוא יכול להגיע לדרגה כזאת שהוא לא ירגיש מיטה, אלא כמו בן אדם, כשהוא עובר, כשהוא אמור להיפטר מן העולם, הוא כאילו עזב את הבית, הולך לבית אחר. עד כדי כך, לא יהיה לו הקושי להיפרד. אבל איך מביאים את העבודה? שמה מחברים אותם למעלה. זה כתוב שלעתיד לבוא קודם כל השם כך יעשה. בשביל זה שואלים אותם שאלות. כן, זה לעתיד לבוא ככה השם יעשה, שיחבר הגוף עם הנשמה כדי לתת שכר. לכן יהיה, למה העניין של העולם הבא? תחיית המתים. למה צריך תחיית המתים? כי הגוף פה עבד, מגיע גם לגוף שכר. אבל הכוונה כשבן אדם הולך לגן עדן, הגוף לא יכול להגיע למעלה. אבל לאחר מכן השם יחבר אותם שוב, זה אחרי שהחטא יתוקן. עכשיו נשים לב, הוא אומר לך שהמציאות היא שבן אדם כזה הוא כמו עובר ממקום למקום. זה מה שחז"ל אומרים, שצדיקים, איך היא פרידתם מגופם? כמשחל בינית מחלבה. מה זה? כמו שאתה מוציא שערה מתוך חלב. כי לא קשה לו, הוא עבר מפה לשם. גם פה ממילא הוא לא היה מקושר כאן לעולם הזה. אבל הרשע, כל כולו מסובך ומקושר כאן לעולם הזה, כשהוא אמור לעזוב כאן וללכת לעולם האמת, זה כמו להוציא צמר מתוך קוצים. אומר לך, וזה מה שכתוב כאן. והודיע כתוב כאן, כי בהתעצמות האדם בעסק התורה, יכול להשיג באמצעותה שלא ירגיש במוות, אלא כאדם ההולך ממקום למקום. יכול להגיע לכזו דרגה שהוא לא יחוש כלל מיטה, אלא כמו בן אדם שעובר מנקודה אחת לנקודה שנייה. ותמצא שאומר הזוהר הקדוש שהצדיקים אינם מרגישים בצער הפרידה, על דרך אומרו מתוקה שינת העובד. כי מי שהוא עובד השם, שינתו שהיא המיטה, היא מתוקה בערבה עליו. ואם יתעצם יותר, הנה לך אליהו שעל ידי התעצמות תורתו לא מת. אומר, מישהו עובד השם, מתוקה שנת העובד. כשהוא צריך לישון, להיפטר מן העולם, מתוקה שנתו, זה לא קשה לו. ואם יתעצם יותר, הוא הגיע למדרגה יותר גבוהה, אז הוא בכלל מגיע למצב של לא מת, אלא עולה בשערה השמיימה. וזה מה שהוא אומר לך, אם בחוקותיי תשמור את התורה, אז תלכו. כשאתה תעזור כאן את העולם הזה, אתה תרגיש כמו מישהו שהולך מחדר לחדר. אתה לא תרגיש איזה קושי גדול. וזה בעצם אומרים גם חיבוט הקבר. מה המשמעות של חיבוט הקבר? חיבוט הקבר זה שלוקחים את הנשמה ומנערים אותה. ממה מנערים אותה? מכל מה שהיא דבוקה בעולם הזה, מהגשמיות. קשה לה לנשמה להיפרד מן הגשמיות. פירוש 21. עוד ירצה על דרך מה שאמרו במשנת חסידים. ועל כורחך אתה מת, ועל כורחך אתה חי, שאין אדם מת ברצונו אם יחפוץ למות. אז הוא אומר, אני נמאס עם החיים. אם הוא לא ישלח יד בנפשו, הוא לא ימות. ואמרו במסכת נידה, כי כך נפשי דרב, אמר לה לרב אסי, זיל צנאה, והיא לא צעית גריה. אומר לו לרב אסי, על איזשהו חכם אחר, על רב שילה, אומר לו, לזיל צנאה, והיא לא צעית גריה. כוונה, לך תאמר לו, שיחזור בו ממה ההלכה שהוא הורה, ואם הוא לא יקשיב, אז גריה. הכוונה, הוא התכוון לגעור בו, אבל הוא סבר גדיה, הכוונה תנדה אותו. אמר לבטר דנחנף, שאמר להדור בך דהדר ברב, אמר לו תחזור בך, רב חזר בו. אומרת הגמרא, לא הסכים לחזור בו רב שילה, גדיה. בסופו של דבר כתוב שהוא נידה אותו, נחנף שדר רב אסי.
רב אסי שעשה כדבר הזה בסוף נפטר. למה? כי אמר לו רב שילה, אתה לא מפחד מתורתי? כתוב להיזהר לקוות בגחלתי, אתה לא מפחד? עזל רב שילה אמר לה לדיוויתו צווית לזוודה, הלך לאשתו, ראה שרב אסי שנידע אותו מת, אז הוא הלך לאשתו, אמר לה תכין את המזוודות, אני עומד ללכת, עומד להיפטר מן העולם. צו עדי זוודה ונחנפשי דשילה. למה? כי הוא אמר לה שהוא חושש שהוא יגיע עכשיו למעלה, שרב אס יגיע למעלה, יקבול עליי בפני רב, ואז יזמינו אותי לבית דין של מעלה. ולכן זה מה שבאמת היה, והוא אמר אני רוצה ללכת להגיד לרב בעולם האמת את כל מה שהיה. הרי שבערך בעלי התורה יכולים ללכת לעולם העליון כשהם חפצים ורוצים ללכת, הגם שעדיין לא הגיע זמנם ולא שלח המלך אחריהם. מסקנה, מה תורה מהסיפור הזה? הוא אמר לה, תכין לי את המזוודות, אני מתכוון לעזוב. זאת אומרת שאם בן אדם צדיק רוצה לעזוב את העולם, אז יכול מתי שהוא רוצה. תעצרו את העולם, אני רוצה לרדת. מתי שהוא רוצה, יכול לבקש. הגם שעדיין לא הגיע זמנם ולא שלח המלך אחריהם, והוא מאמר אם בחוקותיי, בסיבת חוקותיי שאתם עמלים בהם, אתם ברשות עצמכם, אם תרצו ללכת, לכו. זה גדלות. מי שעמל בתורה, אם יחליט בסופו של דבר, ריבונו של עולם, עכשיו אני רוצה ללכת, אז הוא ילך. עד כדי כך יכול לזכות שבעצם גם החיים והמוות כביכול נמסרים בידו. לא, הוא אמר, אני לא רוצה שיקבול עליי, אז לכן אני עכשיו רוצה ללכת. כן. פירוש 22. עוד נתכוון השם להודיע הפלגת תועלת התורה, כי העוסק בתורה יתאב תמיד ללכת לעולם העליון, כי יראה רב ערך תועלת המסובב ממנה, וכי הוא למעלה וישאף הלוך לפני השם בארצות החיים. מי שעוסק בתורה תמיד יתאבה להגיע לעולם העליון, כי זה בעצם תאוות הנפש, להגיע למציאות הרוחנית, להידבק בהשם. ולדרך זה פירשתי אומרו, אך אלוהים יבדה איש מיד שאול כי ככן יסלה. פירוש, כשיהיה האדם בטוח שלא יראה שאול ויתעדן בעדן השם, בזה ישאב לקחתו סלע. כשהוא בטוח שהוא אין לי שום עבירה, אין לי שום בעיה שהשם ייקח אותי עכשיו, הוא כאילו אמר סלע כי ייקחני, דהיינו ייקח אותי מיד. ואין מדרש רבה במאמר אהרון למשה כשעלה להור ההר למות שם, שאומר לו שאילו כן היה יודע היה מקווה שילך קודם. אומר המדרש, אהרון אמר, אם הייתי יודע שכך היא מתוקה המיטה להתקרב ולהידבק להשם, הייתי מבקש להיפרד מהגוף ולהידבק להשם עוד קודם לכן. והוא מאמר הכתוב, ובחוקותיי פירוש שתעמלו בתורה, באמצעות זה אתם מעצמכם תחפצו ללכת לטעום טעם שאין ארוך אליו. אם תלכו בחוקות השם, אז אתם כבר תרצו ללכת מן העולם כדי להתעדן בעדן האלוקי, אתם לא תצפו עד שיקחו אתכם. בואו נראה עוד שני פירושים. כף ג' עוד ירצה על דרך אומרם בספר הזוהר, בפירוש פסוק שור או חסב או עז כי יוולד, כי מן הבהמי אינו משתנה מגדר שבו נולד, מה שאין כן בני אדם ישתנו לצד מעשיהם והולכים מגדר לגדר עליון, כאומרם זכה יתיר יהבין לה, זכה יתיר וכו', הולך וגדל. בעלי חיים שור או חסב או עז, אומרת הגמרא, שור בן יומו קרוי שור, כסף בן יומו קרוי כסף, כתוב שור או חסב או עז כי יוולד. לעומת זאת בן אדם, לא אומרים, הייתי אתמול בבית החולים, נולדו שם שני אנשים. הם נולדו אנשים, נולדו תינוקות, אחרי זה הוא נהיה איש, אבל שור מיד שהוא נולד הוא שור. ולמה? כי האדם יכול לשנות את עצמו, להגיע לדרגות גבוהות. השור נשאר, הוא נולד שור וימות שור. ואין אני יודע מי הוא הסובב מהלכים אלו. ובא כתוב כאן וגילה ואמר, אם בחוגותיי תלכו באמצעות עסק התורה, תהיה ההשגה הלז הולך ואור ממדרגה שפלה למדרגה עליונה או מן העליונה לשלמעלה ממנה. אם בחוקותיי אתה עוסק בתורה, על ידי זה תלכו. ואיזה דרך? אומר הזוהר, זוכה מגיע לדרגה יותר גבוהה, זוכה מגיע, איך? על ידי עסק התורה. זה הדרך שבה יכול לזכות לעוד ועוד. עוד התבהר על דרך אומרם, פירוש 24 בפסוק, והתהלכך תנחה אותך, כי הדרכים אשר תעלה בהם הנשמה בצאתה מן העולם הם חושר וצל מוות המלאים גערת השם, ומי שיש בידו תורה היא מאירה לפניו, כאומרו נר לרגלי דבריך ואור לנתיבתי,
מי שעסק בתורה, אז כשהוא ייפטר מן העולם לא יראה חושך וצלמוות, יש לו אור לפניו. והוא אומרו, אם בחוקותיי תלכו, פירוש בתורה תלכו כי היא אור לנתיבתכם, אבל זולתה, אם אין לך את עסק התורה, עליהם נאמר דרך רשעים כאפלה. אם אתה עוסק בתורה בחוקותיי תלכו, יהיה לך אור לנתיבתך בעולם העליון, אבל בלי זה דרך רשעים כאפלה. גם נקרא תורה כי היא תורה הוא דרך אשר ילך בה. למה התורה נקרא תורה? כי היא בחינה של הוראה, היא תלמד אותו, היא תראה לו את הדרך שילך בה, שלא יהיה מצב שיגיע לעולם האמת ושם יהיה בחינת חושר ואפלה. התורה תורה הוא את הדרך בחינת האור. עד כאן.